קחי. תחת. תחי. איך פותחים את זה? אין מושג. הגדוק, האמצע? אני יודעת לפתוח. אז תפתח. רגע, אבל לא האמצע. אני הצלחתי. יופי. בואי נראה איזה חיה אני קיבלתי פה. זה הרשימה של החיות שיכולים לקבל. אתה יודע, קיבלת זכוכים בגדול. אתה יודע איפה הקופסה? אתה יודע, רגע, תביא לי את הקופסה. זה הקופסה. תודה. אני מכירה את זה. זה החול, ואז יש בתוך את הנעליים של הכלבה. ראית גילה עוד היה? אבל זה הכלבה עצמה. לא יודעת, היא בתוך שקית. גילה, תביא לו הודעה חיבוק. לא יודעת. תגיד לי, תביא לו הודעה חיבוק למזל טוב. חיבוק. תביא לו הודעה חיבוק. אבל אני אומר להם עכשיו. גילה, תביא לו הודעה חיבוק מזל טוב יום הולדת. נו! קיבלתי חול כחול. אתה יודע, קיבלתי חול כחול. איך פותחים? אז מה? תסגרי. ויש פה את הנעליים שלה וגם נראה לי בשקפה. הודעה, תביא לה חיבוק. גילה. חיבוק להודיה או לגילה? אני רוצה לגעת את זה. לכי לסבתא. לסבתא. לסבתא? מה גילה, לכי לסבתא. גילה. רגע. זה? הנה המשקפיים של הכלבה. מתוקה, שירינקה, בדן. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. לי אין חיבוק, הלב פלם ביולה היה גם... מה זה? דינה שלא נותנת. היי, אני נתתי לך חיבוק. כפרה שלי.